טוב, שלום לכולם. אז היום אני אנסה אולי קצת לתת הסבר לעולם שנקרא הנדסת רקמות, כאשר כמובן כל מה שתשמעו היום זה ההתיימרות שלנו כחוקרים לנסות ולהנדס רקמה במעבדה ולהביא אותה עוד שלב. אבל אני מצטרפת פה למה שהקולגות שלי אמרו עוד עכשיו, שכדי לעשות את השלב הזה אנחנו צריכים בעצם שיתוף פעולה של כמה וכמה דיסציפלינות, כאשר הדיסציפלינות האלה בעצם צריכים לעזור לנו להנדס את האיבר משלושה היבטים. וכאן אני מכניסה את עולם המהנדסים, את העולם של הרופאים, וכמובן את החוקרים עצמם, סל ביולוגי וכל מה שקשור בו, אבל מה שחסר לי כאן בסלייד הזה, ותכף אני אסביר את המשמעות שלו, זה התעשייה. ההשקעה שאנחנו, באמונה, שאנחנו צריכים מהתעשייה כדי להביא בעצם את אותם איברים שאנחנו מנסים להנדס, או רקמות, אני כבר לא אדבר רק על איבר, כי יש איברים שהם מאוד מסובכים, ואני אראה רק חלק קטן מתוכם שמאוד קשה להנדס. אבל כאן יש לנו את החוסר אמון הזה שאנחנו נתקלים בו לפעמים מהתעשייה, וזה בשל כל מה שהזכירו גם בדברים אחרים שדיברו על הפיתוחים שלהם, זה האישורים ב-FDA, רגולציות, וגם כאן אני חושבת שאנחנו צריכים קצת לטות ולהסתכל לא רק על השוק האמריקאי, אלא באמת להסתכל על על השוק האירופאי, ללכת לשוק הסיני וההודי, כי משם התוצאות שכן ייצאו, אולי יעבו בסיס לאישורים קצת יותר פשוטים על ידי ה-FDA. אז כשאני באה להנדס רקמה, ואני אזכיר כאן בעצם שלוש דוגמאות לשלושה איברים מהכבד אל הקל שאנחנו מנסים לעבוד עליהם, אנחנו צריכים מספר קומפוננטות, כמו שרואים פה במשולש, את התאים, את החומר שעליו ישבו התאים, ומה שנקרא הביו-ריאקטור או הנישה הפיזיולוגית בתוך המעבדה שמדמה את הנישה הפיזיולוגית האמיתית בתוך הגוף כדי להכין את הרקמה להשתלה. אבל מה שגם לא פחות חשוב זה מה יעזור לי כדי לקחת את אותה רקמה ולחבר אותה פיזית לרקמה הקיימת, כדי שאחר כך אנחנו נוכל לפתח איבר שלם מבלי שתהיה לנו בעיה. האיבר הראשון שבחרתי להתחיל אותו, וזה הכבד, להראות דוגמה, כי בתקופת הפוסט שלי למשל עבדתי גם על שלפוחית השתן עם אנטוני עטלה וגם גלעד עמיאל, יוצא מרמב״ם, ששם כשדיברנו על שלפוחית השתן אז לקחנו חומר נתון, זה היה גם סינתטי או אפילו ביולוגי, שמנו עליו מה שנקרא למה פשוט, יש שני סוגי תאים עיקריים שקל לגדל אותם וקל להביא אותם ולגדל אותם על הפולימר, ובסופו של דבר ליצור איבר שגם לא דורש במרכאות הרבה, ואני לא מזלזלת באיבר הזה, אבל להבדיל מהלב למשל, שפה אני מראה דוגמה שאנחנו רוצים לתקוף, שזה אזור איסקימי בלב כתוצאה מסתימה של כלי דם כלליים לתוך רקמת הלב, האיבר הזה הוא הרבה יותר מורכב, כי חסרים לי כמה קומפוננטות שאני לבד לא יכולה לעשות את זה, אלא רק לתת מענה. אז האזור הזה זה מה שאנחנו רוצים לעזור, זה אזור שמוביל בסופו של דבר להרבה בעיות קשות, מה שנקרא מייקרודיאל אינפרקשן, ולהתקפות לב ומוות, והתחלואה בלב היא בין המובילות בעולם. והבעיה כאן, איך אנחנו מהנדסים את הרקמה הזאת, כשאנחנו לא יודעים בעצם לגדל תאים, התאים האלה לא כל כך גדלים במעבדה, הקרדיומיוציטים, ובכל זאת לתת איזשהו מענה לפחות עד שימצא מענה אולטימטיבי טוב יותר, אם זה בהשתלה, או אם כמובן לקוות שתצא פריצת דרך ומציאת התא המתאים לגידול. אז כשאנחנו באים להנדס לב, יש כאן כמה גישות שנחקרות בכל העולם, והגישה שלנו היא הולכת בשני תחומים. האחד זה בעצם להנדס פאץ', שכל התפקיד שלו זה קודם כל לתת תמיכה מכנית, ואפשרות לאינטגרציה של תאים מהלב, אלה שיודעים לגדול, ואם יהיה לנו את התאים שיכולים לעשות מימיקינג של הרקמה, שהם עצמם יוכלו לגדול על הלב. והגישה השנייה שרק עכשיו אנחנו מתחילים לפתח, זה ה-injectables, הפולימרים האלה כדי לאפשר למנתח לגשת ללב בצורה פחות אינבסיבית, פשוט להזריק את הפולימר יחד עם התאים, הם יתמצקו וייצאו לנו את הרקמה. על זה אני עובדת עם ליאור גפשטיין, ואנחנו מקווים שנוכל איכשהו לראות איך זה עובד. אז מה החומר שאני מדברת עליו? אנחנו, כפי שאמרתי, הזכרתי שאני עבדתי גם על שלפוחית השתן, ואני עובד גם על קנה הבליעה עם קבוצה באנגליה, ומתברר שאנשים או חוקרים אוהבים לקחת חומר, להשאיל אותו מאיבר אחד לשני, וחושבים שאותו חומר ייתן לנו את אותו תפקוד, והכל יהיה בסדר. ושוכחים לרגע, וזה כאן
הרגע שחוקרים צריכים כן להתחבר לקלינאים ולהבין שלכל רקמה יש את המבנה שלה, את הטקסטורה שלה, אבל מה שלא פחות חשוב, את החוזק המכני. אז כאן אנחנו מדברים על פולימר שאנחנו מפיקים מחיות, והוא קיים אצלנו בכל איבר ואיבר, שהוא נקרא האקסטרה סלולר מטריקס, שעליו מבנית כל רקמה, ולאקסטרה סלולר מטריקס הוא חומר שהוא מורכב ביותר ובעיקר מסוגים שונים של קולגן, אבל יש לו תוספות כשאנחנו עוברים מאיבר לאיבר, או כשיש, או יורדים בתוספות האלה כמו סוגי הקולגן או מאיבר לאיבר. עכשיו, מטריצה כזאת היא בעייתית מבחינה הנדסית, כי חומר כזה הוא משתנה, הוא משתנה מאיבר לאיבר כפי שהזכרתי, ומאוד קשה לנו יהיה אחר כך לעשות רפרודוקציה של אותו חומר כדי להשתיל אותו בצורה מסחרית. אבל אם ניקח אותו למשל מלבבות של חזירים ונשבח אותו ונכין אותו במעבדה, הוא עשוי כן לתת תחליף טוב ללב, למגוון רחב של חולים, כנ"ל לקבל כלי דם, פנקריאס וכולי. כלי דם אני רק אזכיר בקצרה. אז מה הרעיון? זה לקחת את הלב של החזיר במקרה הזה, ושוב אני מדגישה מאיבר לאיבר, אז היום אנחנו עוברים על הלב, כלי דם, פנקריאס, ושת וכולי. אתה לוקח את הלב, אתה מנקה אותו מהרקמה התאית, אתם קלינאים חלקכם פה, אז אתם מבינים שאני לא צריכה דחייה אימונית. אני מקבלת את המטריצה הזאת, עכשיו מה שנשאר לי לעשות זה לגדל אותה מחדש ולהכין אותה להשתלה. אז כמובן שאני לא מדברת על כל הלב, אני מדברת על פאץ' שיעזור לחסום את החדר השמאלי שהוא גם ככה הולך ומדקק בזמן שהוא תחת איסקמיה קשה, וכמובן עשוי להיקרה או נקרה במקרים של מוות בסופו של דבר, ואת אותו פאץ' בסופו של דבר להחזיר. עכשיו כשאני מסתכלת על הפאץ' הזה, אני צריכה להתאים אותו ללב כפי שאמרתי. אז התחלנו כמובן עם משהו דק. עכשיו, אם מישהו לוקח משהו דק ורוצה להנדס פה את הלב, אנחנו מדברים על חדר הלב שהוא כ-15 מילימטר עובי של ה-ECM, של האקסטרסלולר מטריקס. אז כולם בעולם, מה הם עושים, כמונו כשהתחלנו, זה לקחת את הפולימר כמה שיותר דק, לנסות לראות לגדל את התאים, כן גודל, לא גודל, כן לעשות וסקולריזציה, ועם זה להתקדם. בעיה המרכזית בעולם ההנדסי זה איך לגרום לדם ולכל המרכיבים בדם לדפס כמו שצריך לתוך הרקמה או לתוך הפולימר הזה, וזו בעיה שמתחמקים ממנה על ידי זה שפשוט מדקקים את הפולימר כמה שאפשר כדי שבכל זאת לא תהיה לנו בעיה, ואם כן אז לעשות איזה שהן טכנולוגיות שיעזרו לנו להביא את כלי הדם. כאן במקרה הזה גם התחלנו, ניקינו, רצינו קודם כל לראות שאנחנו מנקים את הלב, אבל מה שאני רוצה שתזכרו מכל הסלייד הזה זה שיש פה כבר כלי דם מוכנים, שבעזרתם אנחנו השתמשנו כדי בעצם להביא או לפתח משהו שהוא הרבה יותר דומה היום לדופן הלב. אז כמובן בשלב הראשון, לא יודעת כמה אתם רואים, ניסינו לגדל תאים קרדיומיוציטים, פיברובלסטים, מיופיברובלסטים על הסקפולד הזה, כולם אהבו אותו, קודם כל יש לנו אחרי ניקוי את הקולגן, ובמקרה הזה קצת אלסטין מהכלי דם, מיופיבובלסטים גדלו, הירוקים האלה גדלו מאוד יפה, רואים פה שהם מסתדרים עם ה-ECM בצורה מדהימה, קרדיומיוסיטים הגיבו, כל הפרמטרים כמו קונקסין 43 והטרופונין כולם היו פוזיטיביים, אבל שוב אמרתי זו רקמה דקה. הבעיה שלי, אני צריכה 15 מילימטר דופן לב, אני גם מהנדסת במקור יחד עם רקע ביולוגי, אני צריכה איכשהו לפתור את הבעיה של ההבאה של כלי הדם לרקמה הזאת. לכן לקחנו את כל חדר הלב השמאלי, ניקינו את התאים, כפי שאתם אומרים, היום פה אנחנו כבר לא עושים את זה ידני במעבדה, יש לנו מערכת די משוכללת של ביו-ריאקטורים שפיתחנו, ובעצם קיבלנו כזה דבר, שעדיין הכלי דם נמצאים פה. עכשיו כאן זה שני דברים, יש לי כאן את הכלי דם הראשי שעובר בתוך הרקמה הזאת, שבעזרתו אני גם אעזור למנתח לחבר את הרקמה הזאת בסופו של דבר ללב עצמו, כי אנחנו נשאיר מהכלי דם האלה בחוץ, כדי שיאפשרו לנו את החיבור. אבל מה שיותר חשוב, יש לי כאן כלי דם שאני צריכה לבנות אותם מחדש, הם יספקו לי דם לרקמה, כיוון שהיא כל כך חווה, כדי שתאים יוכלו לחיות, ולא מה שקורה לנו היום בהשתלות, שאפשר להגיד 50% מהתאים מתים ברגע שאתה משתיל רקמה או איבר חדש, כיוון שאין הספקה מיידית של דם וחמצן לרקמה. אז ה-ECM העבה הזה הוא מאוד מאוד הטרוגני, מאוד מאוד מורכב, וזה מה שמראה שכמה שנשאף לעשות אותו כסינתטי, יהיה לנו פה בעיה להתעמת עם כל המבנה המורכב הזה, אבל הוא יפה והוא קיים והוא נשמר. הכלי דם שלנו, שהם כאן, אחרי שניקינו אותם באמצעות שיטות מיוחדות, אני לא יודעת אם אתם רואים כאן, אבל אם אני מדפסת חומר בצבע פלורסנטי, אז הוא עובר לתוך כלי הדם, אבל הוא לא ליקי, הוא לא עובר סתם ככה לכל הרקמה, זאת אומרת שהכלי דם שלי הם שרימים.
מה שלא פחות חשוב שהזכרתי מקודם, אנחנו כמהנדסים צריכים לבדוק גם בלב, אנחנו צריכים כוח מכני שנשמר, אני לא יכולה לקחת כל פולימר ולהחליף את הלב, אני צריכה שהוא יעמוד בכוחות המכניים שהלב שלנו עומד בהם כשהוא מזרים, את כמות הדם שהוא מזרים, וכאן פיתחנו גם שיטה, והיום יש לנו שיתוף פעולה עם חברה בקנדה, שאנחנו מפתחים ממש מכשיר שלם שימדוד על אמת את המכניקה, את המצב המכני של הלב, היות שכאן זה מה שנקרא יוני אקסיאל, ומה שאנחנו צריכים בלב זה ביי אקסיאל, כלומר כוחות שמושכים אותו מכל הכיוונים, כי יש לנו פילמנטים בלב שהם לא סדורים ואנחנו צריכים ללמוד אותם. אבל מה שאנחנו כן רואים מהדבר הזה, שהחומר שלנו הוא ויסקו אלסטי, בתכונות שלו הוא די דומה לחומר הנטיבי לפני שניקינו אותו, זאת אומרת שהוא יכול לעמוד בלואודינג הזה. הפרמטר השלישי שהזכרתי זה הביו-ריאקטורים. יש כאלה שלוקחים את הפולימר ומשתילים אותו ומקווים שבגוף הוא יעשה את העבודה. אבל היום אנחנו כבר יודעים מה שלפני 15-20 שנה לא ידעו, שכדי להכין את הרקמה אנחנו צריכים כן לגדל אותה בשלב מסוים במעבדה, לעשות מה שנקרא pre-conditioning, לזרוע עליה את התאים, לתת לה את התנאים הפיזיולוגיים ורק אחר כך להשתיל כדי להגדיל את הישרדותה אחרי השתלה, כלומר את סיכויי ההצלחה. אז ביו-ריאקטור הוא התפקיד שלנו בפיתוח, במקרה של הלב היינו צריכים לעשות מימיקינג לא רק של כל הקטע הפולימרי, אלא גם את הכוחות המכניים והחשמליים. אז הביו-ריאקטור הזה נותן לנו שני דברים, אחד, אני יכולה להפעיל כוח מכני על ידי זה שאני שמה על הרשת האדומה הזאת את כל המטריצה שלי, מתחת יש לי בלון שמתנפח לפי קצב שאנחנו מבקרים אותו, ואז הוא נותן לי את כל הרמה של הרקמה לפי הפרמטרים של הלב, והגרפית הזה, הלוחות גרפית שיש לי בצדדי הסקפולד או הפולימר, הם יעבירו לי את האותות החשמליים שיתנו לי את הסטימולציה לתאים שאנחנו נזרע, או לפחות יסדרו את את הסיבים. עכשיו כאן אני מראה את הסלייד הזה רק להראות לכם שאנחנו פשוט בבעיה של של הפינה השלישית של המשולש, שזה התאים. פה אנחנו צריכים לחכות שיהיו התאים האולטימטיביים. אז ליאור כאן יושב ו-IPS'ים הם אטרקציה, אבל הכמות לא מספקת לכזה פולימר גדול, אבל עדיין אנחנו מקווים. אנחנו עובדים עם סטמסל שנקראים מזינקים הסטמסל, שמתמיינים להרבה סוגי תאים. לצערנו הם מתמיינים לתאים כמו לב, אבל לא לגמרי לב. ואנחנו מקווים שנוכל לשפר את ההתנהלות שלהם. נוסף, אנחנו גם מפיקים מה שנקרא adult stem cells מהלב עצמו של חזיר, ומקווים שאיתם נוכל להראות אפיונים. אז זה הביו-ריאקטור בפעולה. אני מראה לכם פה שזאת חתיכה מאוד גדולה, אני מדברת על 7 סנטימטר על 3 סנטימטר, שבקנה מידה עולמי אין הרבה מעבדות עם בכלל שעושות דבר כזה. אנחנו מגדלים עליהם את התאים, במקרה שלנו זה כמו שאמרתי המזיקים הסטם סלס, ואנחנו רק יכולים לראות שמבחינה היסטולוגית אנחנו מקבלים זריעה בתוך כל הסקפולד, בתוך כל הפולימר. כמובן שאנחנו בודקים פרמטרים שאני לא אלאה אתכם, רק להראות לכם שאנחנו מצליחים לזרוע לא רק על פני השטח אלא גם בפנים. מה שיותר חשוב, אנחנו מצליחים עכשיו גם לבנות את הכלי דם, אלה הם תאי אנדוטל, אני לא יודעת כמה אתם רואים את האדומים האלה, שהזרמנו לתוך כלי הדם של אותו סקפולד. מכאן אתם רואים את התאים איך שהם יושבים יפה על כלי הדם בתוך הלב. מה שיותר יפה זה שאנחנו רואים את התאי אנדוטל שצבועים כאן בירוק, שהם הולכים וגדלים בתוך כלי הדם הראשי שהראיתי מקודם, שהוא המוביל שלנו לתוך המטריצה, אבל עם הזמן גם פורצים דרך לתוך המטריצה ויוצרים כלי דם חדשים שלא היו קיימים, בנימי דם שהם אלו שאנחנו מקווים שיתנו את התפקיד המכריע של אספקת כלי הדם לתוך המטריצה, וכמובן לתאים כשימשיכו לחיות, וכאן זאת הגדלה נוספת. אם אנחנו מסתכלים על כלי הדם, אנחנו רואים את האינטגרציה, אנחנו יודעים היום שאינטגרציה בין תאים היא חשובה, אנחנו יכולים לראות אינטגרציה בין הסטם סלס ליובקים, הם עוקבים אחד אחרי השני, זאת אומרת שהם מדברים אחד עם אחרי השני, עם השני סליחה, שזה אומר שלא בהרבה פולימרים התאים מדברים ויוצרים את הרקמה הרצויה, הם אפילו עוקבים אחרי התאים אחרי השני, זאת אומרת היובקים עושים פולו-אפ של הסטם סלס והולכים לאן שהם צריכים ללכת איתם, שם הם בונים את הכלי דם, זה התערובת של שני התאים האלה באדום וירוק. וזה כמובן, אני לא יודעת אם זה עובד כאן, אבל זה אמור היה לעבוד כאן, זאת החתיכה הגדולה שעם קרדיומיוציטים מכאן הייתה צריכה לפעום. היא פועמת והיא פועמת לבד, זאת אומרת שהתאים גם אוהבים את המטריצה. הדוגמה
לא, אני הכנסתי את זה כרגע, אבל אני לא יכולה להראות הרבה. כפי שאמרתי, אני יכולה לעשות מאותו חומר של ה-ECM שהוא טוב ללב, אנחנו יכולים להמיס אותו בצורה כזאת שהוא לגמרי מומס ובהיר, ולתוכו אנחנו יכולים להכניס תאים, ואנחנו יכולים ליצור ממנו איזה משטחים שאנחנו רוצים, הכל למטרות השתלה. כך נראה פולימר, שאני לא יכולה שוב לדבר הרבה, כי אנחנו רק הגשנו את הפטנט, אבל מה שיפה, אנחנו יכולים לראות שאנחנו יכולים גם ליצור קפסולות ממנו אם צריך, ושתאי סטם סלס גודלים שם יותר מ-60 יום. אותה מערכת אנחנו פיתחנו לכלי דם, זהו המצב היותר קליני שאני קורא לו היותר פשוט, כי בכלי דם למשל אני צריכה את הצינור, את האנדוטל בפנים, שוב אני מתארת את זה בצורה מאוד מאוד פשטנית, ואת תאי השריר מבחוץ. גם כאן לקחנו את ה-ECM שלנו מכלי דם של חזירים, אני מדברת על כלי דם של אורכו כ-7 סנטימטר, וקוטרו הוא כ-3 מילימטר במקרה הזה, אבל יש לנו כלי דם שקוטרם כ-1.2. עכשיו, רק לסבר את האוזן, מבחינה סינתטית לא ניתן היום לייצר כלי דם שמתחת ל-5 מילימטר מבלי שהם יעברו קולאפס. זאת אומרת שהאלטרנטיבה שלנו לבעיות, שמה שנקרא בעיות של כלי דם היקפים, זה כלי דם מאוד מאוד קטנים, שאנחנו בעצם יכולים לקבל אותם קודם כל מגוף החיה שדומה לנו, או מתרומות של איברים, כאשר רק הם יכולים לעמוד בלחצים ובעומסים שעומדים על אותם כלי דם. גם לזה פיתחנו ביו-ריאקטור מיוחד, ולמה? כי גם כאן מצאנו, ואני אראה לכם את התוצאות, שבניסויים פרקליניים בחזירים, אנחנו מעדיפים להשתיל קודם את התאים הפנימיים שהם התאי האנדוטל, ולתת לגוף לבנות את תאי השריר. אז כפי שניתן לראות כאן מההיסטולוגיות, יש לנו כאן תאי אנדוטל שגדלים בתוך כלי הדם הזה, בצורה מאוד יפה, ואוהבים את כלי הדם, ומבחינה פיזיולוגית הוא נראה די דומה. את הניסויים האלה ביצענו בבית החיות בבית ספר לרפואה בעזרת פרופסור רופמן וטוני קראט שעזרו לנו בניתוחים ובייעוץ. התחלנו עם 6 חזרים שאתם רואים כאן, לקחנו את כלי הדם שהוא נראה פה כלבן. בהתחלה לקחנו אותו כמובן בלי תאים וניסינו אותו עם תאים ורצינו לראות את הפטנסי של המערכת הזאת והשתלנו אותו. מה אז פרופסור הופמן אמר שמה שהוא נדהם מהפולימר הזה זה שברגע שהוריד את הקלמפינג, עשינו end-to-end אנסטומוזיס, ברגע שהורדנו את הקלמפינג לא הייתה זליגה של דם מחוץ לכלי הדם, שבדרך כלל הם מקבלים בהרבה כלי דם שמהנדסים בשבילם ובאים לבדיקות, והכל היה תקין גם מבחינת הלחצים. מבחינת האנג'יוגרמות, אז אנחנו כאן, זה השם שפשוט לקחנו, החלפנו את הקרוטיד ארטרי בחזירים, הם יכולים להתנהל בלי זה, אנחנו לא כל כך. אז צד אחד היה השם וצד אחד היה הצד שאנחנו החלפנו. אז כששמנו את הכלי דם ללא שום זריעה של תאים, הוא נסתם תוך כ-3 שבועות, אבל כששמנו את הכלי דם זרוע, הוא החזיק הרבה יותר מעמד. לצערנו הוא נסתם יותר באזור התפירה, וכאן הכירורגיה נכנסת, פה זה אזור מאוד עדין שהקואגולציה שם התרחשה מהר מאוד, אחרי כ-6 שבועות. מה זה מהר מאוד? 6 שבועות זה לא מהר לכלי דם שהוא לא כלי דם אמיתי, ואנחנו רואים כאן את הפטנסי של הכלי דם עם האנדוטל לעומת הכלי דם הריק שהוא היה פתוח עדיין ב-45 יום, ואנחנו עשינו את זה בעזרת פרויקט נופר וג'ונסון אנד ג'ונסון. אנחנו מקווים להשקעה נוספת כדי שנוכל לבדוק תנאים נוספים להביא כלי דם כזה לשימוש קליני. כאן קצת היסטולוגיות שאתם רואים שהוא די פתוח לעומת הקונטרול כשיש תאים, אבל הוא סגור כשאין מבחינת הכלי דם. מבחינת הבנייה של הכלי דם אנחנו ראינו שיש לנו התפתחות של שריר, רקמת השריר בצורה מאוד יפה על כלי הדם. כאן יש לי דוגמה של עצם, כאן אנחנו פשוט נכנסנו לחברה שרצה להנדס עצם, הרעיון כאן הם מביאים את הפולימר, אבל תאים לא כל כך אוהבים לגדול על זה, וגם בסקולריזציה היא בעיה. החברה נתנה לנו את החומר שנקרא ספון סירם, שאני לא יכולה לדבר הרבה עליו כי מטעמי יסודיות של החברה. החומר הוא מצוין, רק הבעיה היחידה, יש לו הכל מבחינה מכנית, אבל התאים צריכים לבוא לשם, צריכים לגדול, ליצור את הרקמת עצם, כלי דם. התפקיד שלנו היה בעצם להנדס דרג דליברי סיסטם, מערכת לשחרור מבוקר, שתשחרר למשל BMP, VEGF, כל מיני פקטורים שעזרו לתאים לגדול. הסיפור הוא לא היה פשוט, ה-PLG עצמו מאושר על ידי ה-FDA, זה פולילקטיקוגלקוליק אסיד, כולם מכירים את זה מחוטי התפירה. השאלה איך אנחנו מחברים את זה לספוג הקרמי,
האם זה יעבוד, האם זה ישחרר תרופה, אני לא יעלה אתכם, אני רק יכולה להגיד לכם שכששמים שם תאי גזע מזנקימליים, הם גדלים לפני דיפרנציאציה, אנחנו יכולים לעשות להם דיפרנציאציה בעזרת חומרים שאנחנו משחררים, בצורה מאוד יפה לתאי עצם כאן, וככה אנחנו מראים עוד התמיינות של אותם תאים לתאים האוסטוגנים, שוב על ידי שחרור פקטורים שקיימים בתוך אותם דרג דליברי, ואז הספונג' כולו נהפך בעצם עצם כבר ברקמה, וכאן, לא יודעת כמה אתם רואים, אבל כאן המזנקימליים ותאי אנדוטל שנכנסים פנימה לתוך הרקמה, היות ואנחנו משחררים גם VGF שמושך תאים לתוך הרקמה. אני אסיים ואני אומר שבעצם אין לי הרבה מסקנות חותכות ולהגיד שהפולימר הוא הכי טוב זה או אחר, העולם הוא רחב. מה שאני גם רק יכולה להגיד שזה עולם שיכול לפתוח הרבה שנבים בתחום הקליני, וכאן באמת צריך שיתוף פעולה בין כל הדיסציפלינריות השונות, אבל מה שיותר חשוב, השקעה והאמונה של תעשייה בחומרים כאלה שהם לא פשוטים לאישור, זה ברור וזה ידוע, אבל כן צריכה את האמונה והשקעה כדי להתגבר על כל המכשולים האלה של אישור קליני בעולם הזה. תודה.